ופרעה הקריב, וישאו בני ישראל עיניהם, והנה מצרים נוסע אחריהם, ויצעקו בני ישראל אל אדוני. המדרש בשמות רבה זן כ"א, מהו ופרעה הקריב? אומר המדרש, הקריב את ישראל לתשובה. באותה שעה היו עומדים ולא היו יודעים מה לעשות, והיה ים סוגר והשונא רודף, והחיות מן המדבר, כיוון שראו ישראל שהיו מוקפים משלוש רוחות, הים סוגר והשונא רודף והחיות מן המדבר, תלו עיניהם לאביהם שבשמיים, צעקו לקדוש ברוך הוא שנאמר, ויצעקו בני ישראל אל אדוני. אלא מה עשה להם הקדוש ברוך הוא כך? אלא שהקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתם. אמר רבי יהושע בן לוי, משל למה הדבר דומה? למלך שהיה בא בדרך, והייתה בת מלכים צועקת, בבקשה ממך, תצילני מן הליסטים. שמע המלך והצילה. לאחר ימים ביקש לישא אותה לאישה. היה מתאווה שתדבר עמו ולא הייתה רודה. מה עשה המלך? גירה בליסטים כדי שתצעק וישמע המלך. כיוון שבאו עליה ליסטים, התחילה צועקת למלך. אמר המלך, לכך הייתי מתאווה לשמוע קולך. אך ישראל, כשהיו במצרים התחילו צועקים, התחיל הקדוש ברוך הוא מוציאן, היה הקדוש ברוך הוא מבקש לשמוע את קולם פעם אחרת, ולא היו רוצים. מעשה גירה לפרעו לרוף אחריהן, מיד ויתעקו בני ישראל אל אדוני. באותה שעה אמר הקדוש ברוך הוא, לכך הייתי מבקש לשמוע קולכם. לכך כתוב, שמעיני את קולך. מכאן אנחנו עומדים על יסוד גדול בעניין הניסים. תמיד רגילים להבין שכל תכלית קריעת ים סוף היה הנס עצמו, כדי להגדיל ולחזק אמונה על ידי הגילויים שבקריעת ים סוף. שהבורא יתברך הוא השליט בבריאה, לעשות בה כפי חפצו ורצונו. אמנם מדברי החכמים זכרונם לברכה אלו מתבהר לנו אחרת. עיקר תכלית והמכוון מכל קריעת ים סוף, עקיפן מכל הרוחות, שלא יהיה שום מנוס ומפלט בטבע, זה כדי שיצעקו אל אדוני, וזה תכלית הנס. למה הקדוש ברוך הוא עושה כן? למה צריך לסגור אותם מכל הרוחות? והיה הרבה דרכים למקום להצילם. אלא שהיה הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתן, שתכלית הנס הוא ביקש לשמוע את קולה. והנס עצמו הוא כתפל שבתפלים לגבי עיקר התכלית המכוון של הנס, שהוא העניין של השמעיני קולך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתן ולצעקתן של ישראל שיפנו אליו. ובמדרש בשיר השירים ב' י"ד, יונתי בחווי הסלע, תנא דבר רבי ינאי, בשעה שיצאו ישראל ממצרים, למה הדבר דומה? ליונה שברעה מפני הנץ, והכנסה לנקי כסלע, ומצאה שם נחש מקנן, ולא הייתה יכולה להיכנס שעדיין הנחש מקנן. תחזור לאחוריה, לא הייתה יכולה שהנץ עומד בחוץ. מה עשתה יונה? התחילה צובחת ומטפחת באגפיה, כדי שישמע בעל השובח ויצילה. כך היו בני ישראל דומים על הים. מה עשו? ויצעקו בני ישראל אל אדוני.
עד המצב של קריעת ים סוף, עד שלא היו סגורים ומוקפים מכל הרוחות, לא יתה השמיעין את קולך. כשהיו סגורים וסוגרים מכל הצדדים בלי שום מנוס ומפלט בטבע, אז התחילו צועקים. זה היה תכלית קריעת ים סוף. שאילולא שעשיתי לכם כל אלה, לא שמעתי את קולכם. שמעתי את קולכם? זה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש מהם. מזה יוצא לנו כלל גדול ביסוד כל הניסים. שכל עיקר תכלית וכוונת הניסים אינו הנס בעצמו. אלא ויצעקו. זאת אומרת, להבין את הבן אדם שהוא לא יכול על פי טבע לנצל, רק נס יכול להציל אותו. כל המטרה להביא אותו למצב שיצטרך נס, זה בשביל שיצעק לשם, שידע שאין בלתו ואין עוד מלבדו. זה הכלל הגדול ביסוד הניסים, שכל עיקר תכלית וכוונת הניסים אינו נס בעצמו, אלא ויצעקו. מה שסגורים ומוקפים מכל הצדדים אין שום מוצא, רק לתלות עיניהם לקדוש ברוך הוא. פעם שמעתי מישהו שהיה לו מצב קשה מאוד עם הבן שלו, וכשהוא הבין שאין, הפסק כל תקווה והרופאים כבר מיואשים והכל, אז הוא אמר אין, חייב להיות נס, חייב להיות נס, אין דבר כזה, חייב להיות נס. וכשפונים לקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא עושה ניסים, אבל הוא מחכה שיפנו אליו. אבל שיבינו שאין שום מוצא, לא שזה ברירת מחדל, אין שום מוצא, רק הקדוש ברוך הוא. מה שסגורים ומוקפים בכל הצדדים, אין שום מוצא, רק לתלות עיניהם לקדוש ברוך הוא. מזה לנו פתח להבין מהלך של הניסים, שמידתו של הקדוש ברוך הוא להקיף קודם את האדם מכל הרוחות, עד שלא יהיה שום דרך הצלה הכי קטן בטבע, ואז עושה את נס. אולי בשביל זה שולחים הרבה אנשים שתלך לכל הרוחות. את אברהם אבינו הציל הקדוש ברוך הוא בתוך כבשן אש. לכאורה, למה היה צריך שהצלה תהיה בתוך הכבשן? מה לא יכול היה לעשות גם שלא ייכנס לתוך הכבשן? שם הצעה, זורקים אותו, טינג, עוזר בחזרה. זורקים אותו, טינג, הוא יוצא בצד השני. בכלל נכנס לכבשן, דווקא חמד, לא, שעשע. למה לא עשה ככה הקדוש ברוך הוא? אלא עיקר הכוונה שבנס לסגור את האדם מכל הרוחות, לשלול ממנו כל עצה בטבע, ואז צובח, אבא, הצילני. זה עיקר הכוונה שבנס הקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתה. למה היו האבות והאימהות עקורים? כי השם מתאבה לתפילתן של צדיקים. למה הכניס את אברהם לפי זה לכבשן האש? רוצה לשמוע אותו, אבא. פעם אני זוכר כותרת שהייתה בעיתון לפני עשרות שנים, מזעזעת, שאבא בפתח תקווה ירד מהמדרכה עם שני תינוקות והם נדרסו למוות. והוא צעק, וזו הייתה הכותרת, הם עוד לא קראו לי אבא! שני ילדים היו לו, שהוא עוד לא זכה לשמוע את המילה אבא, אבא, מהילדים, הוא לא שמע את הקריאה אבא. איך זה היה מזעזע הכותרת הזו? הם עוד לא קראו לי אבא. אבא, ששומע שהילד קורא לו אבא, מה זה עושה לו? אבינו שבשמיים רוצה שידעו שיש קשר איתו ישיר, ולא לסמוך על אף אחד, רק עם הקדוש ברוך.
אתה לא רוצה לדבר איתי, לצעוק אליי, לבקש ממני, סומך על אחרים, אני אסגור אותך מארבע רוחות, אתה תגיע על מצב שתצטרך לקרוא, לא תהיה לך ברירה. אז כדאי לקרוא הקדוש ברוך הוא כל הזמן. דבר איתו כל הזמן. נבקש ממנו כל הזמן. אתמול אמרנו מעשה פה שהיה. אמרה משה גלנטי. איזה מעשה. ואותו בן איש חי. בעוד יוסף חי. מדהים. איי, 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 איי. אבא רוצה שנצעק אליו. אבא, אבא, צילני. זה עיקר הכוונה שבנס. הקדוש ברוך הוא מתאבן תפילתה. המאמר הזה יאיר לנו אור על כל מצב הגלות והגזרות. כל עניין הגלות הרי הוא באמת חרב חדה יעקב סביביו צריו. יעקב סביביו צריו. אנחנו רואים היום יעקב סביביו צריו. כל הצרים מסביבנו. עמדתו התברך בגלות, הוא סגור מכל הרוחות. שכל טבעת הגלות וההשתשלות של הגזרות והצרות הן על דרך סבוני גם סבבוני בשם אדוני כי אמילם. התכלית של כל עניין סבבוני זה בשם אדוני כי אמילם, שהקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתם. מן המצר, תכלית כל הגזרות, הוא קראתי יה. מן המצר, קראתי יה. זה מה שרוצה הקדוש ברוך הוא. כל תכלית הגזרות זה קראתי יה, לקרוא בשם השם. שמעיני את קולך. בשעת חירום זו, ששמי ישראל עורפלים, זה נכתב שנעשות שנים המעמד, אבל תראו איך הוא מתאים תמיד. בשעת חירום זו, ששמי ישראל מעורפלים כל כך, ומבול של גזרות תלוי על שונאי ישראל, זה בלשון נקייה, ועלו חס ושלום לשוטפם בכל רגע, עד מדבים שקלו כל הקיצים חס ושלום, שאין כבר שום עצה בטבע, סגורים מכל הרוחות, מקובל אצלנו מחכמים זכרונם לברכה קדושים שאפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם אל יתייאש מן הרחמים שיתכן שזהו המכוון של כל הגזרות שיצא מזה השמעני קולך ומזה זוכים לתשועת השם היום עם ישראל כביכול בוטח בצבאו, בכלכלתו, בכל מיני קשקושים. ולא נזכה כל כך לקרוא לשמיים. יש שקוראים, יש כאלה שלא קוראים, אבל עם ישראל בכללותו עדיין לא קורא. לכן יעת צרה ליעקב. מחייבת להיות צרה כזאת שלא יישאר חד שלא יצעק לשם. ומנה יבשע. רק מתוך הצרה שסגורים בארבע רוחות יודעים שאין עוד לבדו, אין במי לתלות. כשיבואו 70 אומות העולם וילחמו בישראל, אז יהיה ברור שאין מי שיושיע. היום כבר מבינים שאי אפשר אפילו לסמוך על הידידה, הידידה במרכאות האמריקנית. אין לסמוך, כי האינטרסים שלהם קודמים לכל. ואני אלך עם אחי בחמת קרי, אז שלחו לנו את קרי עכשיו. שהוא רוצה כנראה פרס נובל שלום גם, ומן הסתם הוא גם יקבל. ומה אכפת לו בכלל, מה ניתן, מה לא ניתן, מה יקרה דקה אחר הסכם. הוא חרט בהיסטוריה את שמו, ואחר כך, איך אומרים התימנים, יסידו, שיסתדרו ביניהם, יריבו, יעשו מה שרוצים. ככה זה, כולם נגועים באינטרסים שלהם, אף אחד אין לו דאגת השני, מעולם לא היה, הכל זה רק אינטרסים. גם המדינה שלנו בנויה על אינטרסים. האינטרסים זה שהאזרח ישרת,
את הממשלה, ולא הפוך, שהממשלה תשרת את האזרחים. לכן אנחנו נראים ככה, ולכן יש 1.5 מיליון לערך עניים, ואוכלים מהאשפות, וכו' וכו'. ככה זה נראה. לפיד טוען, אין כסף בקופה, אין כסף בקופה, בסוף גילו שיש 38 מיליארד רזרבות. שמעתם? מה אפשר להספיק לעשות בזה? כמה אפשר להציג? איי, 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 איי. אבל ככה זה. רק התורה מחנכת ללכת בדרך אמת, לדאוג לזולת באמת. ואהבת לרעך כמוך. אין שום עם בעולם שמשער שאפשר לבקש בקשה כזאת. אצלנו זה חיוב שכל התורה תלויה בו. ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. אבל מה לעשות? אנחנו נמצאים בעל מדי שקרה, וכולם כמעט דואגים לעצמם מלבד, וגם הדאגה לזולת זה בשביל עצמם עצמם, וככה זה נראה. בשביל זה הגאולה הייתה אחרת. אבל אם היו כולם נושאים בעול לחברו, כמו שמשה רבנו נשא בעול, אז אפשר היה להיגאל צ'יק צ'ק. אבל השם יודע שכנראה אנחנו נסמוך על עצמנו יותר מדי. כוחי ועוצם ידי. ואז תהיה צריכה לבוא עת צרה, כי בלי שנהיה סגורים מארבע רוחות, ולא תהיה שום ברירה ושום פלט, ושום עצה בטבע לעזור, אז כולם יצעקו גם מרמת אביב ג'. ואז בעזרת השם ברך, יבשעו אלה הראויים. בעזרת השם, בעגלה ובזמן קריב, אמן. רבי חנניה, פרשיום, יום, סוד, רוחו,